חזק. שאלות פה? הנה שיקה ליאלי. אוי, איך מיני אוהבת את יאלי. אבל ליאלי לא נוח. אוי, תעשי לה טובה, היא בוכה יאלי. בואי, לא נוח. אוי, תעשי לה טובה. שימי לי עם החיתול פה, שאמא תוכל להרים אותה. שימי לי עם החיתול פה. את רוצה את יאלי? עדיין, נכון. איזה כיף. איזה כיף. יאלי. תעשי לה... שימי אותה הפוך עליה רגע. עכשיו בואי נשים אותה שתראי יחד איתך טלוויזיה ואת תחזיקי אותה. כן. תחזיקי אותה שתראה טלוויזיה איתך. תחבקי את יאלי. תגידי לו מה את רואה בטלוויזיה. מה יש בטלוויזיה? ביי ציפורים. נראה נשיקה בראש ליאלי. ציפ מקליקה על הקשת. נראה נשיקה. תני נשיקה ליאלי. גם זרה מקליקה על הקשת. כיף להשתולל על העננים בשמיים. תני נשיקה ליאלי.